הלו. שלום. יש לך אולי SOS סטיקר? כן, יש לי פה 2 אחרונים. אתה יכול להביא לנו? 1? כן. בבקשה. תודה רבה. נראה לי קשה מאוד ההרכבה. טוב. אתה יודע איך מרכיבים את זה? ככה זה פשוט שנייה אחי. תראה, תעשה ככה. נדביק את זה פה. זה עושה כל כך מהר? כן, אח שלי, זה 2.5, מה יש לך לעשות ככה? פתח. שם. זהו, הנה, סיימנו אחי. וואי, אני הולך להשיג עזרה. וואי, איזה כאבים. איזה מזל, יש לי את ה-SOS סטיקר. ניידת קרובה לרחוב זנדברג 25 ירושלים.